יום יום, שלימוד תורה בכל יום, ושצריך ללמוד תורה כל יום, זה נוגע בנפשות ממש. שאלה של איך הנפש שלך תחיה, מה המטרה שלך בעולם וכולו. ולא רק בנפש של מי שלומד, כי אם גם בנפשות ביתו, נפשות בני ביתו, שאז האוויר בבית והאוויר של תורה ויראת שמיים. בעצם זה מכתב, זה המשך של ציטוט של הרבי הקודם, כותב למישהו, מה שלמדנו כבר לפני שבוע בערך, שבנם שצריך חייב ללמוד תורה כל יום, והרבי רק כותב לו בסוף, אם אתה לומד תורה בכל יום, זה נוגע לנפשות של עצמך, וגם של אלה בני משפחתך. עם הרבה הסברים בנושא, אבל אין לנו הרבה זמן לנושא. בספר המצוות, לומדים היום את המצווה הצנון זין, שזה המצווה, אנחנו עדיין בקורבן פסח, אז יש לנו את הציווי שנצטוון על שחיטת פסח שני, לא רק מי שלא קיים פסח ראשון, מי שלא יקריב קורבן פסח בזמן, אז הוא מקריב למי שנמנע ממנו פסח ראשון, אז איך שתדעו בתורה, בחודש השני ב-14 יום בין 40 יעשה אותו. וכאן הרמב״ם מתייחס בספר המצוות, לשאלה למה הוא מונה את זה שני מצוות נפרדות, למה זה מצווה אחת זה פסח ראשון, ומצווה זה פסח שני, עם הסבר מעניין מאוד, מי שרוצה שיכנס לתוך ספר המצוות, ויכול ללמוד את זה הרבה יותר בפרטות, ואחרי זה, עם כמה פרטים מעניינים, גם לומדים את המצווה הנונבב, שזה הצווי שצריך לאכול, את הכבש פסח ראשון בליל תטוו בניסן, נקרא התנאים שלו, שיצלי ושיוכל בבית אחד, ושיוכל עם מצב מרור, ואז עוד פעם הוא שואל את השאלה, למה, אם הכל צריך ביחד, אם צריך לאכול את הפסח ואת המצב ואת המרור ביחד, למה הוא מונה את זה במצוות נפרדות, עם הסבר מעניין גם כן, אבל לא ארוך קצת, אז אנחנו, מי שרוצה, יש לי קרא אותו, בספר המצוות, וגם לומדים את המצווה הנונחת, שזה הציווי שנצוון לאכול בשר פסח שני, בליל תטוו באייר, על מצות ומרורים, כמו שכתוב, על מצות ומרורים אפילו, זה המצוות שלומדים היום בספר המצוות, בתפילה אנחנו בקטע שיות שלמדנו אתמול, שאמרנו אתמול, שאנחנו מיוחדים, עם ישראל מיוחד, בפרט בני יעקב, שקראת את שמו גם כן ישראל וישורון, כמו שדיברנו אתמול, אז לכן אנחנו ממשיכים ואומרים, לפיכך, בגלל השבחים שמנינו אתמול, אנחנו חייבים להודות לך, ולהודות לך זה מין להסכים, הודעה זה גם כן שהכנעה, כשאני אומר תודה למישהו, אני בעצם אומר שהוא עושה לי משהו שאני לא יכול להגיע לבד אליו. ולשבח אחד זה שבח נוסף. דודות שאנחנו מכירים שאתה מיוחד, משובח, שבראת הבריאה מיוחדת, ולפארך, לפאר, יש הבדל בין לשבח ללפאר. למשל, בן אדם יכול להגיד, הכיסא הזה הוא כיסא מיוחד. אבל מה הוא? כיסא מיוחד בגלל שהוא חזק, בגלל שהוא יציב, בגלל שהוא לא ישבר מהר. אבל לפערך זה, כשהכיסא הזה, אותו כיסא, יש לו כל מיני איתורים בפנים, וכל מיני חריטות. זה כבר לפער, זה כבר הרבה יותר מה שיש. ולברך. להוריד אותו למטה, לא לברך, זה משון, להביא את הגמל יום, להוריד אותו למטה, ולקדש, ולהעלות אותו חזרה למעלה, ולתת שבח והודיה לשמך. ויש פה בעצם שבע
שם השבחים. לשבח, לפאר, לברך, לקדש, שבח והודיה לשמך. אז חזר מסבירים למה שבע, למה בחרו להגיד את הנוסח הזה של שבע, אז מוסבר בחזל שזה בגלל שקודם למדנו משלוחה לפני שבוע בערך, למדנו בקטע הקודם שיש מה אנחנו, מה חיינו, מה גורותינו, מה זה, מה זה, זה השבע שמה שבא מה אנחנו, מה חיינו, מה גורותינו, זה בא בכפיל להזכיר את השבע הבל, הבלים שיש בעולם, ששלמה מלך אמר, הכל הבל לפניך. אז פה אנחנו אומרים, לא, יש כן דברים, הבל זה כלום. אבל אנחנו בעצם כן משהו, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם יש מאין. אנחנו אומרים שכן, נכון, זה כלום, מבחינת הקדוש ברוך הוא הכל זה כלום. רק יודעת היום בשבועות הבאות, כשם אלוקים בשמיים גמרי, ואז מתחת אין לו, את כל השאר זה כלום. לא, אבל הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, ורצה שנעבוד אותו, והפך אותנו מאין ליש. וזה בעצם המציאות של הבריאה. לכן אנחנו כן מזכירים את השבע פעמים, כנגד השבל, שבע הבלים ששלמה המלך כותב, ושבע שהזכרנו אותם קודם. שלנו יום טוב, בשורות טובות.